זו לצד זו ישבו בבית המשפט בני משפחת עטר שאיבדו את שמונת יקיריהם בתאונה המחרידה בכביש 90 לפני כשבעה חודשים, והנהג הפוגע לורן לנקרי. במהלך הדיון הוצג הסדר הטיעון במסגרתו הורשע לנקרי בהריגת שמונת בני משפחת עטר ובביצוע עקיפה בדרך שאינה פנויה. הפרקליטות תדרוש שיגזרו עליו 13 שנות מאסר. זו הייתה אחת מהתאונות הקשות ביותר שאירעו בישראל. על פי כתב האישום, לנקרי נהג על כביש 90 סמוך לים המלח, ואז ביצע עקיפה והתנגש חזיתית ברכב של משפחת עטר. מעוצמת ההתנגשות החל הרכב לבעור, ושמונת בני המשפחה נספו. אנא מכם תלמדו את הלקח. לא לצאת לעקיפות, או לא להשתמש בניידים. אין אפשרויות בכביש הזה. אנחנו כולנו כואבים את הרגע הזה. החיים שלנו לא חיים. זהו, אנחנו בקיצור. במסגרת הסדר הטיעון תוקן כתב האישום ונכתב כי לנקרי היה תחת השפעת קנאביס שישן יום קודם לכן, ולא שיקור ותחת השפעת סם, כפי שנכתב במקור. כל רגע כזה הוא אכזריות. ועוד נשמע כל חודש שמתים שם עוד אנשים. בממשלה הזאת לא עושה כלום. בפרקליטות אומרים היום כי העונש שהוטל על לנקרי הולם את נסיבות העניין והפסיקה. משפחת עטר המורחבת הודכנו בפרטים ונתנו את הסכמתם.